פה לא מזמן, עכשיו אני חרמן! עוד מעט מיכאל שלנו יהיה בכנף 2! ואז יהיה לו פנים מטושטשות כי אסור לראות אותו בכלל, הוא יהיה סודי בינינו ונראה בחדשות רק יוד! מה קשור יוד? נראה באיזה הוא לא יודע מה הקשר. ועכשיו איפה מיכאל? מיכאל לא פה אז לא נצחקה, ויש לנו את אבי. אבי מה נשמע? אבי רוצה למצוא אישה, אבל זה רק חופשה לא במקום וזה לא נכון ואין מצב. אבי יוצא למועדונים עם טבעת בכיס, הוא ימצא אישה חמה וגם חמנית, בסוף היא תבגוד בו ובגיל 30 הוא יהיה חרמן פועלת בן 12 ויחפש סטוצים לפנים. כן זה אני! אבי החרמן! כן כמובן! אבי החרמן! אבי החרמן! ויש לנו גם זה אני כמובן! אבי החרמן! יש לנו גם שתי יצורים מדימונה, רוברט שו ואלכס. רוברט שו ואלכס. אלכס. הבחור החמוד הזה לא ראה את השישי בבית. למה? ככה, אבנט כחול זה חרא. אם אתה נכשל, אתה נשאר שישי. לכן אלכס, השיר הזה מוקדש לך. לה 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 לה. אלכס החמוד, השבוע יש לך סיכוי לעבור, בסוף אתה תצליח ותהיה טכנאי אבנט כחול. ורוברט שום. זה שאתה בוכרי זה לא אומר שהבאזו ויעשה לך הקלות. והנה חן הקטן! חן הקטן! עושה ביד כל הזמן! חן שלנו מצטיין, אבל הוא ילד מעונן! הוא כל היום עושה ואקום! ושיר, השיר, הכל עומד כפות. זהו, נגמר, כן נגמר. נגמר, מה זה? מה זה? חמד.